שלום לכולם, אנחנו עוד פעם משחקים בסוניק. עוד סרטון אחד ואני גומר את זה. קרה לי הרגל. כפולי מאוד חזק. קשה לי לא לגרד. נו, מה עושים עכשיו? יופי. מה עושים כאילו? פרסומת מאפנה. קרוב שזה ייגמר. חזרנו לכם, הנה זה נגמר. פרסומת של משחק. אם אתם מכירים. עוד פרס. זה מעצבן, חכו. אני יודע שזה מעצבן. חזרנו לכם, פרסומת מאפנה. סתם פרסומת. אולי אתם מכירים את המשחק הזה. זה שלא מאפנה, אבל אתם מכירים. אולי מישהו מכיר. מה זה? מה זה? איזה לג, מה זה? יואו, ראיתם את הלג הזה? פרוגינן. וככה קוראים לו פרוגינן. קדימה! יוצאים להרוג. וואי, מה זה נקרא? מגן. פטפר לנו. יא. ווי. קדימה. אין לי כוח להחליף לסוניק עכשיו. סוניק לא מעניין אותי, אבל הוא גם טוב. וואי! יואו, זה כלום כמה עברנו! ראיתם כמה עברנו? וואו! וואו! היינו טובים, הגענו ל-20,000. עקפנו את הבחור הזה. איכשהו עקפנו אותו. אם נגיע ל-25 נעקוף אותו ל-50. זה קשה. כמה משחקים. לא בטוח, אני אעשה כמה משחקים ביום. אולי אני אעשה עוד אחד. כי אני לא יכול לחכות כבר. אולי למדו אותי איך לכתוב בתגובות, אבל יש לי שגיאות כתיב. אתם תבינו. אם לא תבינו, לא יודע. זה פשוט כאילו, יש לי שגיאות כתיב. אולי למדו אותי לכתוב בתגובות. יאללה. מאני. חכו דקה. חזרנו אליכם. עוד משחק. אני יודע שקצת היה פרסומים. אני לא מוותר. וואי. אני לא יודע גם משהו בתגובות. אולי למדו אותי, ואז אני אעשה. אני יודע שכאילו פשוט לספר את זה, אולי גם אתם צוחקים. לא יודע.
בוא נעבר לסוניק! מה זה? חסר תועלת. חסר תועלת. אפילו לא הגענו לכלום. 5,000 זה כלום. כלום. מה זה? יואו. אני חייב להשיג את הכחול הזה, מה זה נראה? בואו ננסה להשיג את הכחול. יואו. נחבת. למה? למה? עכשיו זה משעמם אתכם. מה שישב קודם זה עזר אולי. מה זה החרא הזה, יו? עצבן, כל שניה נהרס לנו. אבל אני אשלח את זה. יאללה קדימה. בינתיים מה תכתבו לי כלום בתגובה. לוחצים מה זה בוחן. איך? עכשיו מאוד גדולה. אני מקווה שזה משעמם אתכם. בוא נשיג את הכחולים עדיף. לא להרוג, פשוט רק להשיג את הכחולים. כשאנחנו הורגים את הסרטנים אנחנו. כך מגנטו. חייב את הכחולים. צריך לשים כן. פאק, יואו! אז נקווה שנהנתם בסרטון, תנו לייקים, אז יאללה ביי.